נעבור לאסון ברוסיה. איש עסקים רוסי מאשים לכאורה את עם ישראל בשריפה הטראגית שאירעה בקניון בסיביר, שהביאה למותם של 64 בני אדם, מתוכם עשרות ילדים. שלום כתבתנו עדי דניאל. עלילת דם של ממש. בהחלט דנה, דווקא לקראת חג הפסח, באמת אסון כבד יש לומר, בעיר קומרוב בסיביר נספו בה עשרות בני אדם, מהם כ-40 ילדים. הדבר עורר זעם גדול בקהילה, ובאמת למרבה הצער חלק מהזעם מופנה כלפי הקהילה היהודית. גל של השמצות ברשתות החברתיות תופל מחדש את אותה עלילת דם קשה של רצח ילדים נוצרים לפני חג הפסח. בואי נראה סרטון שהפך ויראלי ברשתות החברתיות כדי לקבל תחושה של... כן, אנחנו מיד נראה אותו, אבל בהחלט מדובר פשוט בתופעה שמוציאה את האנטישמיות החוצה. בהחלט. לא רק מוציאה את האנטישמיות החוצה, תראי, ברוסיה יש אנטישמיות, אבל אנחנו מדברים באמת על דברים מאוד קשים שמושרשים בתרבות האירופית, עלילות דם... באמת מהסוגים, מהאשמות הכי הכי קשות שאפשר לתפול, עם רצח ילדים ועם קונספירציות, ובאמת תופעה מאוד מאוד מדאיגה, מדאיג שזה מתפרץ בצורה. בהחלט, עדי, תודה רבה לך.